אוקיי, אז אני שם את תשומת הלב במרכז של הטבור. גם אתם, תמיד טוב, גם את יכולה. שם לב לבועה של האנרגטית שאני, שקשורה אליי, העילה שלי, הגוף, הכל, ואני מושרש. חשוב מאוד שאני מושרש. במצב הזה אני מגדיל את הבועה של התפיסה שלי שהיא תכיל את פרוטין, אני יכול גם להכיל את האחרות, אבל עניין של תרגול. בתוך העניין הזה אנחנו יוצרים מעגל, מעגל של כוונה, שכוונה זה תשומת לב מכוונת. תשומת לב זה כמו ריק. אז אפשר לעשות מעגל כשאני נוגע בשתי ידיים, אפשר לגעת עם יד אחת, עם יד שנייה לסרוק את ההילה, אפשר בשתי ידיים לסרוק את ההילה, אפשר גם בלי ידיים, כאילו, כי הכוונה אין לה ידיים. אני אישית אוהב לגעת, כי זה מגע או ידידותי לבן אדם, אוקיי? ואני סרוק עם היד השנייה. ברגע שיש אנרגיה זמינה, היא זורמת במעגל, יכולה לדחוף, למשוך, לסובב, אבל כל מיני צורות של תנועה מוזרות מאוד. אני לא עושה כלום. אוקיי? זה לא אני עושה. אוקיי? עכשיו, אם היא אומנת, בגלל זה בקלות מרשה לעצמה, כמו שאני אופן בהחלטות. ואולי, אבי, את רוצה שנעשה לך? בלי צילום, אני קורא. יעשה לך בלי לצלם? אפשר לעשות לך בלי לצלם? מהתור? בלי לצלם, אוקיי. יכול לסיים.